להקת הנחל האגדית ההיא של אורי זוהר ושל חיים טופול, הייתה גם נחמה, הנדל, שאחר כך בבצל ירוק היא הפכה לזמרת כוכבת ונעלמה. ראינו אותה כאן, נדמה לי, לפני כמה שנים, אבל היא חוזרת שוב. ועם אותו הקול הצלול והצעיר והמיוחד, ועם אותו סגנון שירה מיוחד, אני רוצה להזמין את נחמה, הלנה, הנדל, בבקשה. הלנה נחמה הנדל, אנחנו יכולים לסדר קודם כל את עניין הלנה נחמה הזה לטובת הרעיון? איך שנוח לך. אבל באופן רשמי, נולדת נחמה והיום את הלנה. אני הלנה באישור שר הפנים בדרכון הישראלי, אבל אם לך נוח לקרוא לי נחמה, אז בבקשה. טוב, אז אני אקרא לך פעם ככה ופעם ככה, בסדר? נחמה הלנה הנדל, כמה שנים את לא בארץ כבר? לא נעים, בדיוק 20. ולמה את לא בארץ? ב-69 התחתנתי. כן. והלך החבל אחרי הדלי, הלכה אישה אחרי הבעל. בעלי הוא לא יהודי, הוא גרמני, ואני סבורה שלטובת חיי הנישואים לא האיש צריך ללכת אחרי הסינור של אשתו, אלא להפך. אוי, זו גישה מעניינת, יש כאלה שלא יסכימו איתך, אני חושב עכשיו בבית. אני יודעת, אבל עובדה היא שאנחנו נשואים 20 שנה ואנחנו נשואים טוב, ואני מכירה הרבה נישואים שלא כל כך מחזיקים. ואתם גרתם בגרמניה? גרנו בגרמניה מספר עגון של שנים, כן. אבל אני, ישראל קידמה אותי בגשם וקור, אז אני קצת מצוננת. כי את לא באה מגרמניה בעצם עכשיו, את באה... לא, עכשיו אני באה מאוסטרליה. אה, שם את גרה? וזאת, כן, עכשיו אנחנו גרים באוסטרליה, והאמת היא שהסיבה שעזבנו את גרמניה היא כי אני התחלתי לגסוס בלי שמש, אני פשוט לא יכולת לחזור. אז יכולת לחזור לארץ, יש פה שמש נהדרת. זה נכון, אבל עשינו הסכם, בעלי ואני, שהמקום השלישי יהיה לא איפה שהוא גדל ולא איפה שאני גדלתי, אלא מקום שלישי. ובינתיים נולדו ילדים, בת ובן, מה עושה הבת? הבת תהיה בת 19 ועוד כמה ימים, והיא עושה למעשה מה שאני עשיתי באותו גיל, היא בלהקה, אבל בממד הרבה יותר גדול משהייתה להקת הנחל דאז, היא בלהקה בינלאומית של סטודנטים, שכוללת 180 איש מ-20 ארצות, והם נוסעים בארצות הברית ובאירופה מעיר לעיר, ומופיעים, וגם בונים קוליסות, וגם עושים סאונד ותאורה בעצמם. ויש לה קול דומה לקול של אמא שלה? יש לה קול יפה מאוד, יש לה קול יפה. כשאני שומעת את הקול שלה, אני שומעת, כמו שכשאתה רואה ניצן של שושנה, סגור, ואתה יודע איך הוא יהיה בעוד כמה ימים, כשאני שומעת את הקול שלה, אני יודעת איך הקול שלה יהיה בעוד כמה שנים. הלנה, הבן שלך הוא קטן יותר, נכון? הבן בן 16 וחצי. והוא עבר תהליך שככה די, לא הייתי אומר פופולרי, אבל די משמעותי בארץ. הוא חזר בתשובה. אני לא אומרת שהוא חזר בתשובה, מפני שכדי... איך את אומרת? כדי לחזור בתשובה צריך קודם לחתור. והבן שלי מחת, עשה, אבל הוא היה חילוני, והיום הוא ילד... כן, הוא חבדניק, לובביץ'. וכשאני מסתכלת בו, אני נזכרת במתמיד של ביאליק. אני לא זוכרת את המילים בדיוק, תתקן אותי אם אתה זוכר. מי אתה צור, מי אתה חלמיש נגד נער עברי שנפשו חשקה בתורה. ב-12 בלילה הוא בא, מתיישב על יד המיטה שלי, אמא, רק עוד פרק אחד ממשנה תורה לרמב״ם. אני עוזרת לו עם העברית. איך אמא, את מוכרחה לספר את הסיפור. כן, מוכרחה לספר את הסיפור על הביקור שלו בארץ ועל הקשר שלו עם העמית שלך מלהקת הנחל שנמצא גם הוא היום בצד השני. אנחנו, דרך אגב, יש לנו כל כמה שנים, יש לנו שיחה בטלפון על עניינים שברומו לאורי ולי. אורי זוהר. אז היה ככה, שלחתי את הבן בחופש הקיץ, זאת אומרת, חופש הקיץ של אוסטרליה, שהוא כאן בחנוכה. שלחתי אותו לארץ, לבדו, וחשבתי בירושלים, למי אני אשלח אותו, הרי הוא לא הסתובב בין אנשים לא דתיים. ונזכרתי באורי, ואת אורי לא ראיתי הרבה שנים. שלחתי פתק. אורי, אני מאוד מבקשת ממך, זה בני, אם תהיינה לך כמה שעות פנויות, תראה לו קצת את ירושלים. Okay. קיצורו של דבר, אורי פרס את כנפיו על הבן שלי, והבן שלי גר בביתו, אני חושבת, שבוע או שבועיים, ואני מקבלת טלפון לאוסטרליה, אורי אומר, אם את רוצה לשלוח את הילד ללמוד בירושלים, אני מקבל עליי את האחריות. ועוד הוא אמר, תדעי לך, במילים האלה הוא אמר, שהבן שלך הוא איש נחמד, ואת חייבת להודות לאלוהים שיש לך בן כזה. בסך הכל, כשהיית בלהקת הנחל, היית יותר שחקנית מאשר זמרת, נכון? כן, האמת היא שאני הייתי קומיקאית, אפילו אני הייתי מצחיקנית. כי בשעתו, מי שלא הייתה מבנות עדות המזרח ולא היה לה קול עמוק וגרוני, לא נחשבה זמרת.
ואני שנים רציתי לשכנע את כולם שאני זמרת, ולא נתנו לי שיר סולו אף פעם. ומתי בעצם פתחת או פצחת בשיר סולו? את הקריירה שלי כזמרת. כן. אז השעה הגדולה הגיעה כשהתחלנו עם בצל ירוק, וסוף סוף נתנו לי שיר סולו, והשיר היה נועה, של נעמי שמר, רק שתדע שאחרי 3 הופעות הורידו אותו מהבמה. זה מראה לך כמה קשים היו צעדיי הראשונים כזמרת. אפשר לשמוע רגע תזכורת מהשיר שהורד מהבמה אחרי 3 הופעות? כן, ברפס לב. נועה נולדה בשדה, בין דשא לאבן. נועה הייתה כמו עגל של טל. חרצית היא כתפה בשדה, ומן הכותרת טל שאל על, על, על. כן או לא, כן או לא, 1,000 שירים ואשיר נועה, כן או לא, על עליי, כן או לא, או אולי. כמו פעם. כמו פעם. יש דבר אחד, נחמה, שאני מוכרח לשאול אותך מתוך הסקרנות שלי, וזוהי אותה קאט שבה את חברה כל כך הרבה שנים, כי זה ידוע, את יודעת, יודעים בארץ הכל על כולם, גם אם לא גרים פה, יודעים עליך הכל, את יודעת, נכון? כן. אז מה זה אם זה לא קאט? איך זה נקרא קודם כל? זה נקרא סובוד. סובוד? סובוד, וזאת אחווה, אבל זה נושא שאני חושבת שהוא רציני מדי מכדי לטפל בו בינך וביני תוך כדי שני עקרונות חיים, שני עקרונות חיים של האחווה הזאת, של מסדר האחווה הזה, לפחות? שום עקרונות. כל התורה על רגל אחת לפחות? אז ככה, מי זה היה הלל שאמר, ואהבת לרעך כמוך? נכון. אבל חכה, חציו השני של המשפט, הושאר פירוש זיל גמור, לך למד. ומידך, זאת אומרת, כן. זאת אומרת, מי שמעוניין, יש מקורות, מי שבאמת רוצה, שילך ויתעניין וילמד. טוב, נגד הסרבנות הזאת, אני לא אתעקש. את חוזרת מכאן לאוסטרליה? כן, בעוד כמה שבועות. אבל את לא תחזרי לפני שנפגיש אותך עם סשה ארגוב, שביקשנו ממנו במיוחד לבוא אלינו. יופי. כדי שתוכלו להיפגש פעם יופי של נוספת. ומיד הוא ייגש לפסנתר. הוא כתב את הלחן לשיר ההוא, היפה כל כך, הוא לא ידע את שמה, למילים של חיים כן, חפר. כן, שהיה סשה ארגוב, בבקשה. סשה. הרוח מן הים את השיחים ליטף ליד אילן זקן היא את ראשה הסבה וצמת הירד הירוד מן הכתף הגדוד המשיך ליצור ועם הגדוד הלכו ואת פניו נשקו גם רוח גם חמה אבל בחניה לילית אחת נוכחו נוכחו כי שכח לשאול אותה לשמה הוא לא ידע את שמה אבל אותה צמה על חיים עולה אורך כל הדרך והוא ידע יש יום בו ייפגשו פתאום עם שחר של תללים או שמש ערב הקיץ השני החליף דברים בצבע הטרול סיור חזר מלילה של סיוון מיהר האמבולנס בדרך לבאר שבע והיא חיכתה לו בחלוק לבן והוא שאל האם והיא אמרה זוכרת וכה דיברו שעות איש לא ידע למה וכשהלך בלי שוב והיא נותרה חיברת זכרה היא כי שכח לשאול אותה לשמה הוא לא ידע את שמה אבל לא
אותה צמה על חיים עולה עורף כל הדרך והוא ידע יש יום בו ייפגשו ביקום עם שחר של דללים או שמש ערב סשה ארגוב, אלנה אנדל. תודה רבה, תודה רבה. סשה ארגוב ואלנה אנדל.